היה רגע עצוב במיוחד לדנה קניזו בפתח המלון בתל אביב. היא הייתה בת 14, היא ממש חיכתה, וזה היה ככה קרוב שהיא וג'סטין ביבר ייפגשו. למה את בוכה? בדרך השנייה שהוא הלך. החברות שלך תפסו אותו? כן, אני מחכה פה מ-10 בבוקר, הוא לא יוצא כל היום. הוא היה ממש נחמד לכולן. זה פעם ראשונה שיוצא למעריצים בישראל. כמה קרוב? ביבר היה אז בן 17. גדודים של בליבריות חיכו לו שעות מחוץ למלון שרטון. בדיוק כשהוא יצא, היא נעלמה לכמה דקות. מישהו טען שהיא הלכה לשירותים. היא בקושי הצליחה להחזיר לעצמה את הדיבור. אני באתי שנייה אחרי שהוא הלך. היום דנה כבר בת 20. אם תהיתם, אז כן, יש לה חיים, ולא סתם. היא סטודנטית למשפטים, עדיין נבוכה מהדמעות שזלגו מעצמן. הגעתי הביתה, ראיתי את הרעיון. אני רציתי כאילו למות, יצאתי. גם אמרו שהלכתי לשירותים, אמרו לי על השלפוחית, על לא יודעת מה. אני זוכרת שחברה שלי אומרת לי, בסדר, מה, שבוע-שבועיים ישכחו לך את זה. לא נשכח שום דבר. הגרסה האמיתית של עורכת הדין עם השנים, זו לא השלפוחית שהכריעה אותה. מעריצה אמיתית יודעת להתאפק גם כשהטבע קורה. היא גם לא הפקירה את העמדה, פשוט החליטה להמר ולחכות לו בכניסה האחורית של המלון, אבל ביבר יצא הכי פשוט מהדלת הראשית והתמסר למעריצות אחרות. כשדנה חוזרת איתנו היום לזירת האירוע, נדמה שגם ממרחק השנים היא מכירה את הדרך היטב, בעיניים עצומות ממש. היינו יורדות או לא, כאילו, הלוך חזר, יש כל המדרגות. 30 מדרגות. 30 מדרגות, תראה את העלייה. זוכרת בדיוק נתיבי מילוט, צירי פריצה, הכל בדרך לפגוש את הדבר הכי קרוב לאלוהים. אני זוכרת את זה, עמדנו פה כל המעריצות, שרנו לו שירים, פה זה מוביל לאחד המסדרונות של הלובי. היינו ככה מקוות שאולי הוא יצא במעלית, נראה אותו. אמא שלה, שראתה שהילדה במצוקה אז, התגייסה לסייע לה במשימה, אולי גם להשגיח מקרוב למקרה שיהיה מפגש, יחד הן כמעט הגיעו לסוויטה של הכוכב. איך צריך להגיע לקומה שלו? אמא שלי הגיעה, הכנסה, אמרה שאנחנו רוצים לאכול בחדר אוכל. תראה, אני מפלילה את עצמי עכשיו. עלינו למעלית, פשוט נפתחה המעלית, היה איזה שומר ראש, פשוט תחזיר אותנו בחזרה למטה. כך נסע עד אחורה, ופה זה הסתיים. זה המפתח לסוויטה, רוצה לראות איפה הוא ישן? מה שקרה היה פה? הפעם הוא כנראה כבר לא הסתפק בסוויטה מוקטנת כזאת, ובכל זאת זה כיף לשחזר את מה שאז לא קרה. אני יכולה לקפוץ על המיטה כזה? בואי, המיטה שלו, פה, כן. פה. זה אפילו צפוי מדי להיות ציני כלפי התלהבות מבחור מוכשר ויפה עם קוביות בבטן ולא מעט להיטים. במסדר המעריצות יש נשים שהתבגרו עם ביבר מסביב לעולם, הן מקעקעות את דמותו על גופן, מטפסות על פיגומים רק כדי לראות אותו, נדרסות לפעמים בטעות מהרכב שלו, אוספות אוויר שהוא נשם ושמות בצנצנת. אז מה אם הוא מדי פעם זורק עליהן דברים, או ממש מעליב, כמו בשבוע שעבר? הטירוף יחזור, תחכי לו עוד פעם שעות מחוץ למלון. החלום שלי גם שהוא יצא לבלות. אם הוא יצא לבלות, נגיד, אין מצב שאני לא רואה אותו. אני באה איתו למדרון. לא, באמת. יו, חבר שלי יהרוג אותי. לא באמת. גם החבר שלה גויס למשימה. גם הוא מבין שבשבוע הראשון של מאי, אם הוא ירצה לראות את דנה שלו, עדיף לו להגיע לרחוב הזה מתחת למלון, עד שביבר ייסע מפה שוב. הפקת לקחים? מה עושים כדי שזה לא יקרה עכשיו, שוב? קודם כל, לא למהר ללכת לכניסה האחורית. דבר שני, לרוץ יותר מהר, לבוא עם נעלי ספורט. דבר שלישי, לא להתחבר לפפראצי יותר מדי כדי שיצלמו אותי ישר, ולא לבכות.